האם השכן החליף חרצניות או החליף קלניות? האמת היא שהבחירה הטובה ביותר היא תהיה מצלמת PTZ, מה שנקרא באנגלית מצלמת PTZ. המצלמה הזאת מסוגלת להתנוענע ימינה ושמאלה, למעלה למטה, לתת זום, תקריב לעצמים שונים שנמצאים בטווח הראייה שלנו, לצאת החוצה ולטייל מתי שהמכוון מכוון, היא זזה. הכל ניתן באמצעות ג'ויסטיק חכם שנותן את האפשרות לשליטה מרחוק בכבל שמחובר ישירות למצלמה ונותן לנו את האפשרות לראות ולשלוט על כל השטח שאנחנו צופים בו. הפתרון המושלם שנותן מענה של יותר מ-220 מצלמות בזוויות שונות, במיקומים שונים, עם תקריבים שונים. כך ניתן לשלוט בקלות ולראות כל מה שמתרחש בטווח הראייה שכולל 360 מעלות על 150 מעלות מצד אחד. זוהי מצלמת ה-PTZ.